שימו לב, רק היום, אולי גם עוד איזה שבוע, עד 12:30 יכול להיות, אני מוכר דוכן רולאפס. רולאפס אחד, 2 שקלים. הנה, רולאפס אחד, 2 שקלים. אתם רואים? רולאפס אחד, 2 שקלים. ויש מבצע. 2 רולאפסים ב3 שקלים. זה המבצע לעוד ל, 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 ליום שני וחמישי. שימו לב, זה המבצע. תראו איך הדוכן שלי מסודר. עכשיו, מקווה שראיתם ותשמעו, תבואו.